Perek Kaf Tet. Oi Ariel, Ariel, Kiryat Hana David, Sefu Shana al Shana, Hagim Yinkofu, Vahatsikoti la Ariel, Vehaita ta Aniya va Aniya, Vehaita li ka Ariel, Vehaniti Hadur alayich, Vetsarti alayich Mutsav, Vahakimoti alayich Metsurot. ושפלת מארץ תדברי ומעפר תשח אמרתך, והיה כאוב מארץ קולך ומעפר אמרתך תצפצף. והיה כאבק דק המון זרייך וכמוץ עובר המון עריצים, והיה לפתע פתאום. מעם אדוני צבאות תפקד ברעם וברעש וקול גדול, סופה ושערה ולהב אש אוכלה. והיה כחלום חזון לילה, המון כל הגויים הצובעים על אריאל, וכל צובעה ומצודתה והמציקים לה. והיה כאשר יחלום הרעב, והנה אוכל והקיץ, וריקה נפשו. וכאשר יחלום הצמא, והנה שותה, והקיץ והנה עייף, ונפשו שוקקה, כן יהיה המון כל הגויים הצובעים על הר ציון. התמהמהו ותמהו, השתעשעו ושועו, שחרו ולא יין, נעו ולא שחר, כי נסח עליכם אדוני רוח תרדמה, ויעצם את עיניכם, את הנביאים ואת ראשיכם החוזים כיסא, ותהי לכם חזות הכל, כדברי הספר החתום אשר ייתנו אותו, אל יודע ספר למור קרן הזה, ואמר לא אוכל כי חתום הוא. וניתן הספר על אשר לא ידע ספר למור קרן הזה, ואמר לא ידעתי ספר. ויאמר אדוני, יען כי ניגש העם הזה בפיו, ובשפתיו כיבדוני, ולבו ריחק ממני, ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. לכן הנני יוסיף להפלי את העם הזה הפלא ופלא, ואבדה חוכמת חכמיו, ובינת נבוניו תסתתר. הוי המעמיקים מאדוני לסתיר עצה, והיה במחשך מעשיהם. ויאמרו מי רואינו ומי יודענו. הפככם אם כחומר היוצר יחשב, כי יאמר מעשה לעושהו לא עשני, ויצר אמר ליוצרו לא הבין, הלא עוד מעט מזער, ושב לבנון לכרמל והכרמל ליער יחשב. ושמעו ביום ההוא החרשים דברי ספר, ומאופל ומחושך עיני עברים תראינה. ויאספו ענבים באדוני שמחה, ואביוני אדם בקדוש ישראל יגילו, כי אפס עריץ וחל הלץ, ונכרתו כל שוקדי אבן. מחתיאי אדם בדבר, ולמוכיח בשער יקושון, ויתו ותוהו צדיק. לכן כה אמר אדוני אל בית יעקב אשר פדה את אברהם, לא עתה יבוש יעקב ולא עתה פניו יחברו, כי בראותו ילדיו מעשה ידי בקרבו יקדישו שמי, והקדישו את קדוש יעקב ואת אלוהי ישראל יעריצו, וידעו תועי רוח בינה ורוגנים ילמדו לקח.